כל מי שלא לומד תורה, אומר הרמב״ם, נקרא חולה נפש. כל מי שלא מתקן את מידותיו, נקרא חולה נפש. מה אתה חושב? אתה רואה לפעמים בן אדם כועס? אתה מסתכל עליו, אתה רואה מפלצת. אמא לי, מה זה הוא? לא. איזה בחור טוב, תראה איך הוא נהיה. תראה, שתנה לו הפנים. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. צלם אותו עם וידאו, תראה לו אחר כך את עצמו, תראה מה קורה לו. לא, זה אני. זה בושות, ככה התנהגתי. חסה. זה אתה. כולנו חולי נפש. רק צריך להוציא לך את הקוף מהבקבוק, ואח שלי פתאום רואים בדיוק מי אתה. בשלושה דברים אדם ניכר, בכוסו, בכיסו וכעסו. שלוש דברים אתה יכול לבדוק מי זה החבר שלך. כוסו, תן לו קצת לשתות. בן אדם שותה, פתאום פותח את ידיך ומזוויע. פתאום מוציא עליך, אתה רואה. אללה, צעק אותה. פתאום אתה קולט מי זה. בכיסו, תבקש ממנו הלוואה. לא, תראה, זה לא בדיוק. בכעסו, תדליק אותו פעם אחת, ותראה איך הוא יוצא עליך, תבין מי זה בדיוק. חבר'ה, כשאדם כועס, יוצא מבפנים בדיוק מי הוא האיש האמיתי היושב כאן בפנים. עד עכשיו זה היה מסכה ותחפושת. עכשיו, בבקשה, הנה הוא. בבקשה, נא להכיר. נעים מאוד. לא כל כך נעים, אח שלי. בכלל לא נעים. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. זה נקרא קדושה. אחד אומר, שמע, אני לא עצבני, אבל מה אני אעשה? מעצבנים אותי. אני לא כעסן, אבל מכעיסים אותי. מה הגבורה? לא לכעוס שאף אחד... ראיתם פעם אחד הולך באמצע החוף, פתאום עושה... מה זה, זה מפגר, זה עולה נפש. אף אחד לא מתעצבן לבד, בטוח שמעצבנים אותו. מה החוכמה? מחייסים, ואתה תשתדל לתפוס את עצמך ותישאר תמיד עם מושכות ביד. יש לפעמים דברים שאני צריך להראות את עצמי שאני לא גולם, ואני כאילו כועס, אסור לי לעמוד ידיש. זה נקרא כעס הפנים ולא כעס הלב, כך קורא לזה הרמב״ם. מה זה כעס הפנים ולא כעס הלב? אתם יודעים איזו אומנות זאת? אני צריך להראות לילד או לאישה או למי שצריך באותו רגע את אותה נזיפה בתוך הפנים, כאילו מי יודע מה רבותיי, אבל פה כלום לא זז. שום כלום. אני לא מרגיש בתוך הלב כלום. שום טינה. שום כעס. אין לי כלום. אתם יודעים, היה פעם אחד מגדולי האדמו"רים שהייתה לו אישה שהייתה מבזה אותו ברמות שאין דברים כאלה. הוא היה יושב עם התלמידים שלו, הייתה באה ליד כל התלמידים, מקללת אותו, זורקת עליו נעליים, מבזה אותו, אין דברים כאלה. אף פעם הוא לא היה עונה לה. פעם אחת היא באה, נחנקה כבר. הוא קם, אמר לה, תסתמי את הפה של האחיה, אחת אחת נטומטמת, יאללה, בולה, עופי מפה! כולם אמרו, הרב התקלקל. זהו, הרב נפל. הבן אדם הוא לא מלאך, הוא בן אדם. שאלו אותו, מכילה כבוד הרב. מה קרה היום? שנים אתה לא זם... מה? אמר, אני אגיד לכם את האמת. היא כל הזמן כועסת, שתי צעקת, וזה אותי זה, שלח אותה הקדוש ברוך הוא, זה תיקון גדול בשבילי, זה כפרת העוונות. היום ראיתי שהיא כבר הולכת למות. אם אני לא יענה לה, היא תתפוצץ. זה היה פיקוח נפש, הייתי חייב לענות לה כדי שלא יקרה לה משהו. עניתי לה, היא נרגיעה עליך. עניתי לה בשבילה. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? זה פשוט מבין. זה עבודה, ועבודה קשה מאוד. אבל צריך לדעת, רבותיי, קדושה, פירושו של דבר, היא בדלות. ואהבת לרעך כמוך, פירושו של דבר. כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את החבר שלך. כמו שאתה לא אוהב, לא אוהב שעושים לך רע, אל תעשה לאחרים. כמו שאתה רותח, שאתה רואה שמישהו אחר עושה עוול, תרתח על עצמך גם כן, שאתה עשית עוול למישהו.